כשמשתעממים. מביאים דף נייר מספריים וגוזרים כוכבים ופרחים. וגוזרים אבל אם אין בכלל מספריים ובכל זאת משתעממים, אז לוקחים גם צבעים וגם מים וכל מה שרוצים מציירים. מציירים. אבל מה עושים אם יש רק מים? מה? ואם כל הצבעים חסרים? מחפשים שיר חדש ובינתיים נהנים מהשיר ושרים. ושרים. אבל אם שיר חדש לא מצאנו, על ייאוש יש פתרון אמיתי. בחיוך גם אתם גם אנחנו ממציאים שיר מצחיק ושטותי. שיר שטותי. המציא ממציא ריקי פיקי פה. זה השיר שלי. המציא ממציא ריקי פיקי פה. זה השיר שלה. המציא